חכמנו במדרש אמרו שלא הייתה חצר בירושלים שלא הייתה מאירה מאור המנורה. כולם מכירים את זה בדרך כלל מהאור שהיו מדליקים בשמחת בית השואבה. כתוב שבכל חצר בירושלים היה אפשר לברור חיטים מאור האור שהיו מדליקים בשמחת בית השואבה. אבל פשיטה שככה גם היה במנורה. וכך אומר המדרש, לא הייתה חצר בירושלים שלא הייתה מאור המנורה. אבל באופן פשוט אנשים חושבים מה מדובר. מאיר אז אתה יכול לברור חיטים ויכול לברור אורז. אבל התוספות אומר שהאור היה כמו אור שבעת הימים. דהיינו, אדם מסתכל בספר, יודע מה כתוב בתוכו. מסתכל בחבית, יודע מה יש בתוכה. זאת אומרת, אור כזה שמאיר את הכל מבפנים. לא רק את החפצים, גם את האנשים היה מאיר מבפנים. זאת אומרת, אתה מסתכל על בן אדם, אז כל הפנימיות שלו כמעיין המתגבר וכן ההר שאינו פוסק. ויהי רצון שמה שדיברנו על המנורה יהיה בפועל בכל אחד ואחד, מתחיל מנרות חנוכה וממשיך במנורה. אמן.